אני הייתי רוצה להיות במציאות שבה הבן אדם הזה, כן, מוכן רגע להרים את עלי הזית שהוא לא מוכן, עזבי. לא, אז לא צריך. אני מסתכלת על הבן אדם הזה, אני רואה משהו טיפולי שצריך עזרה. אני לא... אוקיי, המצב נראה כרגע מאוד מאוד פשוט. הבן אדם לא מעניין אותי. מעניין אותי את הזכות הבלתי נגמרת בו. מעניין אותי זה שהוא יושב בחוץ וגורם לכולנו לראות כמו חבורת חולה נפש שעושה חרם על אנשים אחרים. הוא לא מעניין אותי. לא מעניין. אבל זה בדיוק מה שאני אומרת. מה אני זה? זה בדיוק מה שאני אומרת. זה הבחירה. זה בדיוק מה שאני אומרת. זה הבחירה, בחירה נכונה מאוד. תראו, הוא מתנהג לא יפה פה לאנשים, והוא ממשיך להתנהג לא יפה, זה understatement of the century. אני מסכימה מאוד. understatement of the century. שאני לא מסכימה איתה, וכן, זה נראה מבחוץ שהוא בתוך חרם. אני הכנתי אתמול ארוחת בוקר על כל החבר'ה שנשארו פה ליילדי האור, הכנתי גם לא צלחת, שמתי לו אותה על השולחן. תקשיבי, אור, תקשיבי, זה לא, בסופו של דבר, זה בן אדם אחד שהוא בודד. הוא יישאר בודד, קוקו. הוא רוצה להיות בודד. עם זה יש לי בעיה. מה את רוצה אבל? מה את רוצה? אז תחפי עצמך את הקשר איתו. לא יהיה בודד? ממש לא. תשאירי את הדלת פתוחה איתו. תשאירו את הדלת פתוחה. יש אחריות כחברה לא להניח בן אדם אחד בצד כל הזמן. קוקו, אף אחד לא עשה את זה חוץ ממנו. אף אחד, אני לא מבינה מה אתם אומרים. אתם שאלנו, טוחנות פה מים, אבל עדיין הביא על עצמו. אף אחד לא אמר את זה. את מבולבלת לגמרי. איך את יכולה לקרוא לבן אדם שמכינים לו אוכל ואומרים לו בוא ושם לו צלחת ותשב ובקידוש וכל הזמן הוא מחרים אותך? אני רוצה שניתן לזה את הקרדיט ואת המקום. יש פה אנשים שהוא דיבר אליהם באופן שהוא לא נסלח, בלתי נסלח. כל מי שנמצא בחדר שם, אפילו עומר דיברה איתו, נתנה לו צ'אנס, פתחה לו את הדלת. האנשים האלה מגיע להם מדליה על הסבלנות. האנשים פה, אני עומדת בצנעה אל מולם. אין לי מה להגיד לך. האופן שבו הם הסכימו פעם אחר פעם לקבל אותו, זה פשוט לא רק דודו ועומרי ועומר ושי, שי הבת, כולם הסכימו פעם אחר פעם לפתוח לו את הדלת. מה זה אומר לפתוח דלת כפרה? זה אומר שאם הבן אדם יושב עם עצמו, כמו שאז הצעתי לו, יושב עם עצמו ועושה חשבון נפש, זה אומר לעצמו, נראה לי בא לי לסדר את העניינים איתם קצת. הוא אומר את זה. הדלת פתוחה. זה לא לסגור דלת. זה מה שאני אמרתי עכשיו. הוא לא אומר את זה. לא. אתה לא יכול להגיד שאתה אומר את זה בשעה אחת זה לקרוא למישהו אחר קוף.